ריפר. תודה שחזרתם אלינו. לפני הפרסומות הכרנו את משפחת לרנר המדהימה שרוצה לאמץ כלב. הכרנו את תנו לחיות לחיות שהביאו לכאן לאולפן שלושה כלבים, ואת ביוטי, את דליה ואת שלג שעושה לנו כאן בלגנים. אז אם אתם שומעים קצת יללות, זה לא הילד שלכם, זה הכלב פה מפריע. ואנחנו רוצים לדעת את מי אתם בחרתם, ונראה אם תכף זה יתאים. נתחיל בילד, את מי אתה רוצה מבין שלושת הכלבים? אני כבר מתאר לעצמי שאת שלג אתה רוצה. שלג. ואת מי אתה רוצה? אני רוצה את שלג, גם. וענת? את שלג, אבל גם ביוטי היא מדהימה ומקסימה, וגם דליה יש לה פנים נהדרות. אני רוצה לכם שדליה... אם היינו יכולים, אולי היינו לוקחים את כולם. אתם לא גרים בקיבוץ? לא. אז רק את שלג. אתם מתאימים לגור בקיבוץ. אתם אופי רק לשלג. אז נגיד ככה, שלג הוא באמת, כשמו כן, הוא באמת שלג. הוא קצת יפריע לכם, אבל הוא אחלה אישיות, הוא יגדל עם הילד בצורה יפה. אבל אני רוצה להגיד לכם שדליה הזאת, מי שיאמץ אותה, יקבל נשמה גדולה בתוך הבית. ביוטי היא פשוט יפה. אז אם יש כאלה שרוצים לאמץ נוספים, אנחנו ניתן לכם פה את המספר טלפון על המסך, הוא יופיע לקראת סוף התוכנית, תוכלו לראות ולהתקשר. אתם תשארו איתי עוד כמה דקות. בהצלחה לכלב.